אנחנו רוצים להזמין עכשיו את החבר היקר, הרב יהודה גלעד, לומר מספר מילות ברכה ותודה וחוויה אישית ועוד כמה הפתעות. ברשות רבנו ומורנו, ברשות הרב אלחייני, הקהילה הקדושה, האורחים, אני רוצה להגיד בית דברים, בקצרה, הנה. דבר ראשון, אני רוצה לשאת מספר דברים במעמד מיוחד זה על המפעל החשוב של הדף היומי בזוהר הקדוש עם פירוש הסולם. כותב בעל הסולם הקדוש במאמרו גילוי טפח וכיסוי טפחיים על הסיבות לגניזת חוכמת הקבלה ותנאים לגילויה. מונה ג' מיני הסתרים, העינו נחוץ, האי אפשר וסוד השם ליראה. ומספר לנו על עניין רשות מן השמיים, שהוא בעצם הערת נשמה מיוחדת היכולה להלביש דברים רוחניים, דברים שהם מעבר לזמן ומקום, בצורות של שפת הענפים, בדימויים של העולם הזה. מרחיב בעל הסולם בעניין גילוי חוכמת הנסתר לאורך הדורות, ומספר על כך שקיבל רשות מן השמיים לגלות סודות. כי הוא שר הסתר אחד של העינון החוץ לגלות, הפך לנחוץ, והאי אפשר הפך לאפשר, בהופעת רוח ממרום, וכך כותב. ואנוכי מצאתי מתחייב לצאת ולגלות את בית שלישים הראשונים, שליש הלא נחוץ ושליש האי אפשר, מטעמים מאוד פשוטים. כי הלא נחוץ מצאתי בדורנו זה לנחוץ מאוד, ומובן שיצא מאליו מכלל השבועה. והשליש האי אפשר, הנה חדשה עשה לי השם בארץ, כי אורו יתברך הופיע עליי בכיוון זה, ואת הלא אפשר עשה אליי לאפשר. כי ממש בכל עת שאני מתחיל לכתוב בגילוי החוכמה, מופיע רוח ממרום, וכמו שפה חדשה, נשליחה למי השם יתברך, אשר אני הולך עמה ומברר דברים, עד אשר עד היום לא היה בהם שום מילה והגה. והחיוב הזה אינו מניח לי לישון, כי אם רצה השם בשינוי העת ונתן לי עניין לגלות את בית השלישי ממסתורי החכמה, איך יהיה מכובשי החוכמה ולחמוס מהעולם מה ששייך להם בעיקר חיותם והתפתחותם. ולא עוד, כי אני רואה בבית עיניי שאם ירצה השם ויתעוררו ההמון להבנת דברי האלה שנותן לי רשות לגלות, כי אז יקולם עלינו דברי הנביא ומלא הארץ דעה את השם. וזה שיראני לחבר קונטרסטים הללו ולהפיצם בעולם, יהיה מי שיהיה הן לעובד השם והן ללא עבדו, כי הכל ראויים וכדאים להביט אל האמת בפניו. עד כאן לשונו. ועוד כותב, כי התחיל החושך של הדור האחרון להתפשט ולעדוף בחוסקה כל מי שרוצה להתקרב לקדושה, ולכן חייב לגלות חוכמת הקבלה ואין יותר פחד. כך לקח על עצמו לגלות ופתח לנו שערים רחבים המזמינים את כל העם מקטנם ועד גדולם להיכנס ללימוד חוכמת האמת, שהיא התרופה הבטוחה והיחידה, החיסון לדור שלנו, שהוא דור של גמר תיקון. 10 שנים כתב בעל הסולם את פירוש הסולם לזוהר, והקדיש כל חייו להוצאת פירות חשובים לגילוי נשמת היהדות בכל זירות העם. וכך הלאה המשיך השרשרת הגילוי עד שהתגלגלה לפתחנו. ואתה, לאחר מפעלים תורניים חשובים, הפורטים ומסבירים ומנגישים את תורת בעל הסולם, הגענו לסיים 8 שנות לימוד של הזוהר הקדוש, בו המשכנו את עבודת הגילוי החשובה, מימים של רשב"י. אני מודה להשם יתברך שהציב אותי, אותנו, כל הנמצאים כאן ואלה שתומכים מרחוק במחיצת הרב אדם סיני, שליטה, בקהילת הסולם המהווה חוליה חשובה בעסק לימוד והפצת פנימיות התורה. כי מרגע שנפתחו שערים של חוכמה, מוטל עלינו להיכנס לשערים אלה. מוטל עלינו לעסוק בתורה זו, לחפור בה, לחיות על פיה, להתארגן בקהילות, ללמד את ילדינו, להכין פירות לסובבים אותנו. אנו רואים את הבלבול שיש בדורנו, את הרעש, את הסתרת האמת, את השקרים הגדולים המתפארים באמיתות קטנות. אנו רואים את המחלות, הדיכאון והבדידות. לנו ניתן לפיד הפנימיות, שלב את פנימיות התורה, ועלינו לשמור עליה, אך גם להפיץ אותה לאחינו ואחיותינו. עם סדר דף היום של הרב אדם סיני, ובו 2 סדרים למתקדמים, החפיצים לרדת לעומקי החוכמה עם פירוש הסולם, ולמתחילים בזוהר היום מהשקפה, בו מתבררים מושגים השקפתיים ונפשיים רבים, יש לנו חומר גלם רב לתוצרים להם זקוק הדור.
מספרים, מסרטי ילדים ועד סמינרים בנושאים שונים מהזוהר, משיטות טיפול נפשיות ועד סודות בעבודת השם. יש לנו לסדר את האלפים הרבים של השיעורים ואלפי שעות חוכמה לפי נושאים, לבנות תוכניות לימוד, להוציא לאור ספרים ולהגיע לעוד אנשים. אני רוצה להזמין את כל הנמצאים וכל הרואים והשומעים לקחת חלק בעבודה חשובה זו ולהעביר לנו, שהעביר לנו רבי שמעון בר יוחאי דרך שליחים נאמנים, לקחת חלק בכל צורה אפשרית, בין אם בקביעת עתים לפנימיות התורה, לבין אם תרומות כספיות למפעל הזוהר, ולהפוך שותפים לגילוי הנחוץ כל כך, שהקדוש ברוך הוא הוריד בשבילו נשמות מיוחדות של רשב"י, הארי הקדוש ובעל הסולם. למדנו בזוהר הקדוש במאמר ההיכלות על יראת הרוממות, שהיא כאשר הפרט מסכים להיות כפוף לכלל, והקטן מתבטל בפני גדול. כך בשם הזוהר אני קורא לכם לבוא, להיות חוליה בשרשרת הזו, שמביאה גאולה מצד העירה ומצד האהבה, לזכור כי אין דבר יפה יותר מפרט המחובר לכלל. בשבח ובהודיה לבורא עולם, ברכות חמות לרב אדם סיני ולקהילת הסולם ולכל השותפים למפעל. והדבר השני, זה זמן לא של רייטינג. אנחנו רוצים, הרב אמר לנו שהוא לא מסכים לקבל מאיתנו מתנה, אבל אנחנו לא עוסקים בקבלה, אנחנו עוסקים בנתינה. אז כתבנו ברכה קטנה ככה שיהיה מכתב. אין גבול להודיה בליבנו לבורא יתברך ויתעלה, שריחם עלינו ביותר וזיכנו בגלגול הזה להסתופף בצלחה, כבוד הרב. כל יהודי ויהודיה נשמה יקרה בקרבם, נקודה קטנה שבלב כל מבקש את קרבת השם. את הנקודה הזו צריך להתפח, להזין, להרימה מאפר, להכניסה לבית, לעשות עבורה חדר חשוב ומיוחד, עד שתגדל ותתפתח ותהיה גדולה ותשלוט על ישותנו וכל רצונותינו הרבים מבחינת קטן הבטל בפני גדול, עד שנהפוך צורת הרצון להיות בהשוואה להשם יתברך, לעמוד על משמר תדיר, למלא את כל צורכי האומה מטעם מצוות השם. הנה נראה, כדאי לאדם לעתים ברגעי השראה עליונה רק לדמיין מציאות פלאית שכזו. אבל כמה אמונה צריך האדם כדי להחזיק חיזיון זה לנגד עיניו תדיר, להציבו כמטרת חייו ולשלם יום יום, לילה לילה, ביקר לו על גאולת עם ישראל. היה הגאולה מוסתרת היא, ואיך יוכל האדם לחיותה? נקודה קטנה היא, דלה וענייה, ואין לה כלום מעצמה. אבל לא אלמן ישראל, והשם יתברך מרחם עלינו בכל יום תדיר, ומקיים את הקדושה בזיווג לא פסיק, פתח לנו פתח להתקרב לחסידות ולהעליב את שלהפתה של הנקודה שבלב. ובכל הבלבול הקיומי, השורר בדורנו שם אותנו בסביבה אמיתית של תורה ומצווה, התבטלות לרב ואהבת חברים. כאן בקהילת הסולם ראינו אדם שבאמונה גדולה פועל ללא הרף בשיא כוחותיו להגיע לשלמות של עבודת השם. אדם שבהתבטלות מוחלטת לרבותיו מאמץ דרך תורה בכל לבריו. אדם שבענווה גדולה לוקח את תפקידו למען עם ישראל ולא זע ולא נע ממנו. אדם שבאהבה גדולה מכנס סביבו חבורה ולא מרפה משותפות אמיתית. דואג ומקדם אותם למטרה הנשגבה של אהבת השם. כבוד הרב היקר, ראשית, תודה לך על זה שאתה בהוויית חייך מפיח בנו אמונה שאפשר להגיע לשלמות. אפשר להגיע לשלמות. כאשר רואים אותך, כשאנו רואים אותך בימים ובלילות, אנחנו רואים איך חי ופועל צדיק. לא לאחד יכול להגיד את זה. אתה עבורנו ספר חוכמה, הלכה וחסידות. לא די בזה. השם יתברך פתח לנו את ידו הרחבה ונתנו רב המסוגל לגלות את סודות התורה החיוניים כל כך לדור. בזכות החיבור של הרב אדם סיני לרבותיו בהתבטלות ובהכנעה גמורה, זכינו גם אנחנו להיות חוליה בשרשרת הדורות. עם תפקיד רם מעלה, שהוא הפצת פנימיות התורה בעם ישראל. היום, כמה ימים, לאחר חג הפנימיות ל"ג בעומר, לאחר הגיעה של 8 שנים, לילה לילה, אומרים יום יום, אבל בעצם זה לילה לילה היה, לאחר טלטלות רבות, הבאנו לעולם לימוד מסודר ועמוק של פירוש הסולם לזוהר הקדוש,
בנאמנות רבה לדרך בעל הסולם והרבש. בנוסף לביאור מסודר לפירוש הסולם, הביא הרב שיעור מיוחד במינו, שיעור שלא היה כדוגמתו בעולם הדתה. זוהר היומי, השקפה. בו, בדקות ספורות, מסביר הרב את ענייני הזוהר בפשטות, אך עם עומק נפשי הנוגע לכל אחד ואחת מבני ישראל. לאורך הלימוד של הדף היומי, זכינו לעשות סדר גדול במושגים רבים בהשקפה, הלכה וחוכמת הקבלה. ענייני מועדים, ענייני יחס ישראל לאומות, ענייני זוגיות, חינוך ילדים ועוד רבים. אתם יודעים. בירורים מתוך עומק הזוהר ודיוק פירוש הסולם. וכל זאת לא עשינו, אלא מטעם מצוות השם לעסוק בסודות התורה למען גאולת ישראל והעולם. כעת, אנו, חברי הקהילה, רוצים לחגוג את ההישג האדיר של גילוי חדש של הזוהר הקדוש בדורנו. ברצוננו להידבק במפעל הזוהר ולהביע את אהבתנו לרב המוביל, את המהלך, במתנה סמלית של גביע משובץ ב-12 אבנים כנגד אבני החושן. גביע זה מסמן את בניין הכלי המחזיק ברכה לישראל, כלי של שלום. כלי שמאפשר להזין את הנקודה שבלב בעינה של תורה, מדרגת חוכמה כיאה לזמן הגאולה. כלי שמאפשר לכל גוון לבוא לידי ביטוי בתוך הכלל של היחד. כלי המשבץ הבנות יקרות שהיו תמונות בעומקה של תורה. כלי הכוסף לתורת הגאולה של התנא הקדוש רבי שמעון בר יוחאי, עליו השלום. אנחנו מאחלים לרב ולרבנית שפע ברכות, בריאות איתנה, אריכות ימים, נחת מהילדים והנכדים. אהבה שלמה. חסידים רודפי אמת המוכנים לשלם 10 שקלים על היוגורט. כמה? 10 שקלים עולה היוגורט. להוציא לאור מפעלים רבים לתועלת הדורות, בעזרת השם, כפי שזכנו לסיים את הזוהר הקדוש, יזכנו להפצתו בעולם בצורה אמיתית ורצויה בעיני השם. באהבת אמת, קהילת הסולם.